בעזרת השם, השבת, אנחנו נקרא פרשת ויחי, נסיים את ספר בראשית. בעצם מסתיימת פה תקופה שלמה, תקופת אבותינו הקדושים. יעקב, לפני פטירתו, הוא נפרד מבניו ודואג לתת לכל אחד את הברכה הייחודית בשבילו. בברכה של שבט יהודה, מסיים אותה יעקב במילים, ולבן שיניים מחלב. בפשט הדברים, יעקב אומר ליהודה, יהיה לך שפע של כל טוב. חכר לי עיניים מיין, אתה תשתה הרבה יין, יהיה לך הרבה חלב. אבל בא רבי יוחנן בגמרא מסכת כתובות ודורש את הפסוק הזה למקום אחר בכלל. אומר, ולבן שיניים מחלב. ברגע שאתה מלבין שיניים, מאיר פנים לאדם, זה יותר טוב ממשקהו חלב. בעצם מה אומר פה רבי יוחנן? תארו לכם שהיה אדם, על חשבונו כל בוקר, מביא מכונת קפה, מביא חלב, מביא קפה, ומכין ככה לעשרות אנשים אחרי התפילה, כוסות קפה ומחלק על חשבונו. כמה היינו אומרים, איזה צדיק האדם הזה, איזה מעלה יש לו. בא רבי יוחנן אומר, בלי להביא קפה, בלי להביא מכונה, בלי להביא חלב, רק תחייך לאנשים. תגיד להם בוקר טוב מכל הלב, המעלה שלך היא כבר מעל האדם הזה. ולבן שיניים מחלב. כמו שאמרה הגמרא במסכת בבא בתרא, אדם נותן צדקה לעני. כמה גדולה הצדקה? הקדוש ברוך הוא מברך אותו ב6 ברכות. אדם מפייס עני בדברים, מעודד אותו, לוקח אותו, אומר לו, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, מכניס לו שמחת חיים, מחיה אותו. אומר הקדוש ברוך הוא מברך אותו ב11 ברכות. אז תראו כמה המעלה של הארת פנים, כמה הדבר הזה הוא בעצם קל כל כך, לא עולה כסף, לא דורש ממך הרבה. זה לא פשוט. הסבא מסלבודקה סיפר על עצמו שהוא 2 ימים עבד על עצמו כדי להגיע לזה שיהיה לו הארת פנים. אבל התוצאות הן כל כך חשובות, שאדם מאיר פנים לאשתו, מאיר פנים לילדיו, מאיר פנים לשכנים, מאיר פנים לחברים. הרי הוא מחיה אותם. תחשבו, אדם עכשיו קם בבוקר, היה לו משהו לא טוב, קרה לו איזה תקלה. בא מישהו אומר לו בוקר טוב, משנה לו את כל הבוקר. עכשיו האדם הזה ילך, יפגוש אנשים אחרים, את השמחה הזאת הוא יעביר הלאה, וככה מעגלים יתרחבו. בעניין הזה סיפרה אחות בטיפול נמרץ, שיום אחד הגיע לטיפול הנמרץ, בחור צעיר שהיה אחרי תאונת דרכים ולא יכלו לזהות, הוא היה בלי הכרה, לא יכלו לזהות מי הוא. חיפשו בבגדיו, מצאו פתק שהיה ככה עם דם וכתוב עליו משה שניר. התחילו לחפש מי זה המשה שניר הזה, מצאו משה שניר אחד, הגיעו אליו, אמרו לו אתה חייב לבוא לפה עכשיו, יש פה, צריכים אותך בבית חולים, יש פה מישהו שאנחנו לא מזהים והיה את הפרטים שלך, תבוא. הוא מגיע, מסתכל, ברגע הראשון לא זיהה כלום, לאחר מכן הוא מזהה, כן, זה רועי התלמיד שלי, אני הייתי המורה שלו. מיד כמובן נתן להם את הפרטים, אבל ישבו לברר מה הפתק הזה עשה אצלו, וכך הוא הסיפור. אותו רועי ישב בכיתה ה' אצל המורה משה שניר. והוא היה ילד עם הרבה פעלולים, עם הרבה אוהב לעשות שמח, אוהב לאתגר את המורים, איך שאומרים. ובעוד המורה עומד וכותב על הלוח, רועי לקח איזה נייר שהיה לו על השולחן, קיפל אותו כמטוס, והטיס אותו ישר לראש של המורה. איזה בושות, המורה ככה עומד לפני כיתה, תלמיד נותן לו מטוס ככה על הראש, אבל המורה לא התבלבל. המורה הסתובב, לקח את המטוס, פתח אותו, והוא רואה ציור יפה. ואז הוא מתחיל לדבר במשך כמה דקות לכיתה, ולשבח את רועי, ולהגיד איזה כישרוני רועי, איזה ציור צייר רועי. רועי מעולם לא קיבל מילה טובה. שהוא קיבל את המילה הטובה הזאת החליטה אותו, שינתה לו את כל החיים. מאותו רגע הוא הפך להיות תלמיד רציני, מאותו רגע הוא עלה והתעלה. ואת המטוס הזה, את הציור הזה, הוא לא היה מוכן לאבד, הוא שמר אותו בכיסו, כל רגע ורגע היה הולך איתו. ולימים, אותו רועי השתקם, יצא מהחולי שלו, השתקם מכל התאונת דרכים, והוא בעצמו נהיה מטפל בילדים על ידי ציורים. וזה ללמד אותנו כמה מילה טובה יכולה לעשות, כמה היא יכולה לגרום. רבי נחמן מברסלב אומר, שאהבת אנשים זה דבר שיביא את האדם לאמת. ואי אפשר, רבי נחמן בליקוטי מאורן תורה כ"ז אומר, אי אפשר להגיע לאהבת אדם בלי הארת פנים. שאין לך הארת פנים, לא תגיע לאהבת אדם. שהכהן מברך אותנו, יאר השם פניו אליך. קודם כל הארת פנים, זה הדבר הראשון. בעניין הזה מספרים, היה צוות של שוחטים שיצאו פה מארץ ישראל לחוץ לארץ. וביניהם היה יהודי אחד שכנראה היה לו את המעלה של הארת פנים, והוא ככה היה כל פעם מתייחס לשומר הגוי בכניסה, אומר לו בוקר טוב, good morning, good night, כמה מילים טובות, מחיה אותו. יום אחד סיימו את העבודה, כל העובדים הלכו, יצאו, באו לסגור את המפעל. והשומר אומר לאחראי, מה אתה סוגר? יש פה עוד מישהו שלא יצא. אומר לו, מה פתאום? כולם יצאו. אומר לו, לא, יש פה מישהו שלא יצא, אני אומר לך.
אבל לא כולם יצאו, והשומר מתעקש, לך תבדוק, הוא הולך בודק. ופתאום הוא שומע דפיקות. מה זה הדפיקות האלה? בתקופה ההיא המקררים היו נסגרים מבחוץ, ואז רק מבחוץ אפשר לפתוח, מבפנים לא היה ניתן לפתוח. מסתבר שאותו הבחור נכנס רגע למקרר וננעל בפנים. ואם לא היה באותו אדם מציל אותו עד הבוקר, מי יודע מה היה קורה. ואז שאלו את אותו השומר, אמרו לו, רגע, מה, אתה סופר את האנשים, מה, אתה מכיר את כולם? איך אתה ידעת? אמר להם, מה זה, איך ידעתי? אני מהבוקר מחכה לערב טוב שלו, ומהערב מחכה לבוקר טוב שלו. אז מוריי ורבותיי, חיוך, מילה טובה, הערת פנים, זה דבר שלא עולה כסף, אבל דבר שמשנה את הכל, את כל החברה, את כל האהבה. אז בעזרת השם נשתדל ללמוד מפרשת השבוע, לקחת את המסר הזה, להאיר פנים איש לרעהו, והקדוש ברוך הוא יברך אותנו. שבת חזק חזק ולהתחזק, שיהיה שבת שלום ומבורך לכולם, אמן.